לבנה, מי יודע, לא תרצי לתת כרטיס לגמר. הוא, היא, הוא, היא, הוא, היא, טהון ירובל. וכל זאת למה? טהוניה, מהרגע שהיא ירדה במדרגות, שמתי לה טבעת זוהרים על האצבע. מהרגע, מהשנייה שהיא ירדה, אני והיא היינו חברות לאורך כל הדרך, אפילו שהיה לי איתה לפעמים משברי קשר ברגעי כעס שהצקתי לה והתחלנו לריב בגלל זה, וזה נכנס לריב אמיתי, אבל בכל זאת תמיד חזרנו להיות חברות, והיא נשארה איתי פה מההתחלה עד כמעט הסוף, ואני חושבת שהיא עשתה פה דרך, גם התמודדה פה עם לא קצת דברים, ובא לי להעניק לה את הכרטיס הזה. אני אוהבת פה עוד כמה דיירים ואני קשורה אליהם, אבל טעוניה אין, זה מהרגע הראשון שנכנסתי לפה. אני והיינו סבבה, ולאט לאט הקשר שלנו התחזק והתהדק. הייתי הרבה פעמים, גם פעם אחת כמעט רציתי לצאת מפה. היא תפסה אותי ודיברה איתי ועשתה לי שיחות. עשתה לי שיחה, חדירה לי פה למוח. הלכתי לשן סיגרה, נרגעתי ולא יצאתי מפה בסוף. ואני רוצה להעניק לטעוניה את הכרטיס הזה בכל הכוח, בכל העוצמה, בלי איזה שטויות על הדרך ובלי כלום. זהו.